la se creștere și în regiune de gimnaziu să se creștere în יוני הולך לפתוח לנו ספר מיוחד על דגים שמלמד מה בדיוק הדגים עושים. מי יודע מה הדגים עושים? עוד מעט נשמע את זה. אחרי הספר, מה עושים אחרי הספר? יוני הוא ממש כמו מורה אמיתי. הוא יביא לנו דף עבודה, כמו שאני מחלקת לכם לפעמים. ויש שם שתי תמונות של אקווריום עם דגים, נכון? וצריך לראות מה יוצא דופן. יעקב, יעקב. והנה תמונות, זה יהיה. אחרי הדף עבודה. אנחנו עושים חכה לתמונות. יש משחק דגים עם חכה אמיתי. משחק של יוני יביא, ונצטרך לדוג דגים. משחק? אחרי זה. אחרי זה. להכין אקווריום עם בקבוקים. אחר כך כל ילד פה בגן הכין אקווריום מבקבוקים. אתם יודעים שיוני הביא מלא חומרים לאקווריום. איזה חומרים הבאת על אקווריום? אני ראיתי! הוא הביא חול, כי באקווריום יש חול. נצנצים. נצנצים. וגם כאילו... תהיה אמיתי, אם זה תרופה, לא תרופה, ואז זה אם זה במים זה יוצא כחול. אתם מבינים? הוא הביא לכם כמו כדור, כזה זה נראה כמו תרופה, כדור, שילד שיכניס את זה לתוך הבקבוק שהוא קודם מלא במים באקווריום שלו, כל המים באקווריום יהפכו לצבע. אני רוצה את זה הראשון, ואז הקשתים את זה עם הבקבוק, ואז... שמעתם מה יש בסוף השיעור? כל ילד יקבל ממתק בצורה קטנה. תקשיבו, זה הולך להיות שיעור. תקשיבו חזק חזק לכל השיעור. זה איך מכינים את הרכב של הדבר. איזה חול? מהחוף הים. אז אני כבר אתחיל את השיעור ממספר אחד. ואיזה כיף, אנחנו גם כל כך כל כך כל כך מסוקרנים. מה יש בגוף של דג? איזה מעלים. אפשר להזיז טיפה לצד. ככה אתה רואה? מצוין. אוי, פיוני, אולי באמת תשאיר את זה כאן? מהצד השני. מה? כמו זה? רגע.
מאוד בדקיף למפסקינה הזאת. יואי, הם טובים בזה. הוא ממש מצליח. כן, אני מסתכל. וכמה יש פה? תראה כמה הוא מצא. אני חייבת לשמוע על מי שם רואה את אותו צבעיון שיש לפה. הוא יפה פה. אני שם לב. הוא יפה. הוא יפה. הוא יפה. הוא יפה. המורה אומר לו מספר, והוא צריך לדוג את הדג של המספר, כן? כן. יאללה, אז המורה לב. אתה מזמין עכשיו. רק כשאני רוצה, הם הצביעו, פס נבחר. אורי. אורי, המורה הזמין את אורי. מעניין לי איזה מספר. שמונה. קח את החכה, ואתה צריך... אוי, נדפק לך מספר שבע בטעות. אני אחבק את המצב. לא,
לא, לא, לא. אני רואה שעכשיו כבר לא צריך. אבי, אתה רוצה לבוא לדוג דג? אולי אבי לא רוצה. יאללה, אבל לפתח לדבר. אז אולי תקרא לחבר אחר. יעקב! יוני, בוא תחלק לעוד ילד חול. את האמת היא מארגנת את הכוסות של החול. יוני, קח. אבל אני לא יודעת, זה כאילו בקבוק כזה של... לא צריך להיות צעיר, כאילו יש לך... תגיד למורה שאתה רוצה למורה. כל הדיון לא תהיה את חולה.
אני מוכן.